מלוא החלל שהוא נמצא בו, עד לגבולות החלל. הוא לא יוצא החוצה, והוא לא נכנס פנימה אל חללי משנה. אז זו תפיסה מאוד מוחשית של איך הטומאה מתפשטת במרחב. עכשיו, תכף אני אראה שלא רק מת או תופעות גופניות אחרות יוצרות טומאה, אלא גם חטא. חטא יוצר טומאה. אדם עושה חטא, והחטא הזה ממש קורה כמו איזה שליח טומאה כזה, והכי חמור, לטומאה הזאת יש משיכה מגנטית אל המשכן. עכשיו בואו נראה את זה. תראו רגע במקור מספר 8. אם הכהן המשיח יחטא להשמת העם, והקריב על חטאתו אשר חטאה פר בן בקר תמים לאדוני לחטאת. ולקח הכהן המשיח מדם הפר, והביא אותו אל אוהל מועד. כן, תסתכלו, עשיתי פה ציטוט של המשכן. בואו נראה כל פעם מה עושים עם החטאת. אז זו חטאת כהן גדול, נכון? כהן המשיח. וטבל את אצבעו בדם, והיזה מן הדם 7 פעמים לפני אדוני את פני פרוכת הקודש, אוקיי? זו הפרוכת. הפרוכת היא המסך, הווילון, שהפריד בין קודש ובין קודש הקודשים. אז הוא היה עומד פה, ומזה מן הדם על הפרוכת, ואחר כך, ונתן הכהן מן הדם על קרנות מזבח קטורת הסמים. נכון? כלומר, הקרנות אל הפינות. אז כאן מגיע חטאת כהן גדול. בסדר? אותו דבר, זה חטאת העדה. תסתכלו בפסוקים אחר כך. לעומת זאת, תסתכלו בסוף, שם בסוף פסוק כ"ז, ואם נפש אחת תחטא בשגגה, כלומר סתם נפש, לא כהן גדול, שזה מישהו חשוב, ולא כל העדה, שזה ממש, זה חטאת קולקטיבית. סתם, אני ואתם, עשינו חטאת קטנה, ולקח הכהן מדמה באצבעו ונתן על קרנות מזבח העולה. עכשיו תראו, זה מזבח הזהב, מזבח הקטורת. מזבח העולה, שהיו מקריבים עליו קורבנות, הוא לא היה עשוי מזהב, הוא היה עשוי מנחושת. הוא לא היה בתוך הקודש, הוא היה בתוך הצלח. בסדר? כלומר, החטאת שלי ושלכם, היו שמים אותה פה. כל זאת תורת החטאת, לוקחים מהטעם, שמים על קרנות המזבח. תכף נבין. כן, תכף נבין גם למה. עכשיו תראו רגע, בואו נקרא יחד את מקור מספר 9. מעניין שגם האדם שזורם במורד המזבח והמים שיטה הם גם טהורים, גם קדושים. אני אסביר לך תכף למה. תראו רגע את מקור מספר 9. מקור מספר 9 הוא מהלכות יום הכיפורים של הכהן הגדול. כי מסופר שזה היה זורם לאיזה מקום והיו אוספים את זה משם וחלטים את זה. כאילו שגם הדשן לא, לפי התורה מוצאים את הדשן. לא, הביוב של המזבח, כשהוא היה מגיע למקום מסוים מגיע ונילום, גם זה היה קדוש, והיו אוספים אותו משם ומחללים אותו על כסף, וכסף חברים למקדש, וזה מוכרים לדשן שיש פה, צריך לשים לב שזה כמו... טוב, זה אצל חז"ל, אבל אני חושב שזה עוד לא פה. אוקיי? תראו רגע, במקור מספר 9, בואו נתחיל מפסוק י"א. והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו, וכיפר בעדו ובעד ביתו, ושחט את פר החטאת אשר לו. ולקח בלא המחטא וכלה אש מעל המזבח, לפני אדוני, ומלוא חופנה וכתורת סמים דקה. ואז מה הוא עושה עם כתורת הסמים? תראו, והביא מבית לפרוכת. זו הפרוכת, מה אמרנו? הוא מביא מבית, נכון? מבית, זאת אומרת מהצד הפנימי. וחפרת אותה מבית ומחוץ בכופר, בית זה חלק הפנימי. מכניס אותה ממש פנימה, נכון? ואז תסתכלו פסוק י"ד. ולקח מדם הפר, והיזה באצבעו על מה? על פני הכפורת. מה זה הכפורת? הכפורת זה המכסה של הארון שעליו היו הכרובים. אם היה לי קישור את זה, הייתי מצייר פה את הכרובים. אבל הכפורת היא כאן. הארון היה תיבה, והמכסה המוזהב שלה היה הכפורת. אז את הדם של חטאת יום הכיפורים מזין פה על פני הכפורת, נכון? זה פשוט ממש משנה לסר את כל הדיבור של בלגדיה. עכשיו נראה לי מקום שפשוט מלא בדם. עכשיו שזה מקום חורן וזהוב כזה, ויפה ומואר, אבל עכשיו זה עכשיו יש לחיים אחד בזה.
במידה. שהכהן כנראה היה נראה כמו קצר. אבל יש... הוא בבגדים לבנים, כאילו מי תכנן את זה? אנחנו לא סתם משפריצים דם על כל האזור, יש לזה תחת. על המנורה לא משפריצים דם. בואו חוץ מזה, הכל אדום. תראה פסוק ט"ו. עכשיו, איזה שעיר שוחטים? ושחט את שעיר החטאת אשר לעם. כלומר, זו חטאת הציבור של יום הכיפורים, נכון? והביא את דמו אל מבית לפרוכת, ועשה את דמו כאשר עשה לדם הפר, והיזה אותו על הכפורת ולפני הכפורת. ועל מה הוא מכפר? היינו מצפים לכיפר על בני ישראל, נכון? וכיפר על הקודש. וכיפר על הקודש, בתומות בני ישראל ופשעיהם בכל חטאותם. הפשעים שלנו, החטאים שלנו, הפשעים זה העבירה הכי חמורה, זה העבירות בסדום, נכון? הם גורמים לפגיעה, כמו שאמרתי, הם גורמים, כל חטא גורם לפגיעה בקודש, זה יוצר טומאה, והטומאה הזאת נמשכת באופן מגנטי אל המקדש, אל המשכן, וצריך לבוא ולהסיר את הטומאה הזאת. עכשיו תראו כמה זה יפה. ככל שהחטא חמור יותר, הוא חודר אל מתחמים פנימיים יותר בתוך המשכן. חטאת שלי ושלכם, שאנחנו סתם אנשים, נכנסת על מזבח הנחושת. חטאת של הכהן הגדול, או שגגת קהל, כבר חודרת פנימה אל מזבח הזהב. אבל הפשעים, כלומר הזדונות, הם חודרים את כל הדרך עד הכפורת. עד הארון הם נדבקים ופוגעים. ופעם בשנה מכפרים על הקודש. עכשיו, וכאן אפשר אולי לדעת מה משמעות המילה חטאת. אנחנו רגילים שאולי לומר שזה מלשון חטא, okay? עשית חטא ואתה עושה חטאת. ויש אנשים שזה מלשון החטאה, פספסת, טעית. אבל חטאת היא מלשון חיתוי. יש טומאה, והיא נדבקת בדברים האלה, ממש נדבקת באופן פיזי, ודם הקורבן, okay? משמש כחומר חיתוי וקרצוף והסרה של הטומאה הזאת. ובאמצעות הדם הזה, כאילו, אנחנו, אולי זה לא מהיר, ואולי זה ככה פחות נוצא, זה יותר כבר... אבל זו המטרה שלו. השם לא יכול לשכון ממקום כזה. אז הוא מוכן לסבול את זה באופן זמני, שהטומאות יפגעו במקדש שלו, אבל פעם בשנה, או עם החטאות האלה, אתה תעשה את הטקס, ואתה תסיר את הטומאה. ואם לא תעשה את זה, אז מספר בספר יחזקאל, שהשם גם יכול לקום וללכת. כשהמקדש נהיה טמא מדי, כאילו עוברים איזושהי נקודת על חזור, והשם כבר לא יכול להישאר שם. וכשהוא עוזר, ההשלכות של זה הן איומות ונוראות, נכון? כי כל עוד הוא איתנו, הוא שוכן בקרבנו, אז הנוכחות שלו מגנה ושומרת. ברגע שהוא הולך, אז אנחנו חשופים לכל הפגעים. אז עכשיו בואו נחזור אל הנזיר. כשאנחנו מדברים על מישהו שהוא מביא חטאת, לא תמיד זה קשור לחטא, נכון? זה יכול להיות קשור לטומאה אחרת, טומאת המת, אבל זה לא בהכרח זה משהו שקשור להתנהגות השלילית שלו, אוקיי? אלא הוא גרם במעשה לאיזושהי פגיעה בקודש, ועכשיו באמצעות החטאת אנחנו מתקנים את הפגיעה. ועכשיו ביקשנו לקרוא בפסקה 10 את המשמעות של האשם, נכון? אז בואו נקרא. וידבר אדוני אל משה לאמור, נפש כתימו אל מעל, וחטאה בשגגה מקודשי אדוני, והביא את אשמו לאדוני, עיל תמים מן הצאן, והרוויחה כסף שקלים ושקל הקודש לאשם. ואת אשר חטא מן הקודש ישלם, ואת חמישיתו יוסף עליו ונתן אותו לכהן. והכהן יכפר עליו באלי האשם ומסלח. על מה מביאים אשם? אנחנו יודעים שהנזיר שהוא נטמע מביא אשם. אז על מה מביאים אשם? על מעילה בקודש. אדם, יש נגיד סלסלה של פירות שהם ביקורים, או נתח בשר שהוא היה רגע קורבן. בטעות באת ואכלת, לא ידעת, זה לא שלך. זה כאילו עשית השגת גבול כלפי המקדש, כלפי השם, מעלת. עכשיו, יש כללים איך מתקנים את המעילה הזאת. אז קודם כל צריך להביא לשם, נכון? עכשיו תראו פסוק ט"ז, ואת אשר חטא מן הקודש ישלם. כלומר, לקחת? קודם כל תחזיר, נכון? אנחנו אומרים משפטים, תעשה השבה. בסדר? כן? כאילו, אתה רוצה שאני אסלח לך? איך אתה יכול שאני אסלח לך כשהמעילה עדיין אצלך? נכון?
לקחת, תחזיר. אחרי שתחזיר אפשר לדבר איתך. עכשיו, זה לא סתם החזרה, אלא עם קנס. קנס ואת חמישיתו יוסף עליו. יש לנו קורבן אשם, השווה של מה שלקחת, ותוספת מסוימת של קנס. וזה על מעילות בקודש. זה בדיוק מה שהנזיר עושה. נכון, הוא היה קדוש? אוקיי? הוא היה קדוש. ועכשיו הוא לא נזהר, והוא נטמע למת. אז מה הוא עושה? איך הוא מתקן את הפגיעה? הוא פגע בקודש, נכון? הקודש הזה, הנזירות הזאת, כמו איזשהו רכוש של השם, והוא מעל בקודש הזה. עכשיו צריך לתקן את המעילה. איך מתקנים? מביאים אשם, נכון? מחזירים את מה שהיה. כלומר, תתחיל מחדש. והקנס הוא שהימים הראשונים יפלו. אם אנחנו עכשיו חוזרים ומנתחים את תורת הקורבנות ומבינים לעומק על מה מביאים כל קורבן, אנחנו יכולים עכשיו להבין מפשוטה של הפרשה, שהפרשה לא רואה את הנזיר בעין שלילית. החטאת שלו היא לא כי הוא חוטא. האשמה שלו היא לא כי הוא אשם. אלא התופעה שלו, הנזירות, הקדושה שלו, היא יוצרת מושגים בתחום הפולחן, ואנחנו מתמודדים איתם בכלים שאנחנו מכירים. Okay? אבל הוא קדוש. ככה התורה רואה אותו. הוא קדוש. ולכן כשהוא פוגע בקדושה הזאת, מכל סיבה, יכול להיות שזה לא בכוונה, הוא כמו מועל בקודשים. הוא עצמו מעל בעצמו, ולכן הוא צריך... מסיים את ה... זה מילה שהוא מסיים כאילו... שים לב בסוף התקופה אין אשם. נכון? אם הוא נדר לתקופה קצובה, בסוף התקופה הוא לא מביא אשם, הוא מביא רק חטאת, עולה ושלמים. Okay? השלמים, אגב, שאלו אותי, אם את הקורבנות מקריבים פה, על מזבח הנחושת, חלק נשרף על המזבח וחלק הכהנים אוכלים. שלמים, אנחנו יודעים שהבעלים אוכלים, נכון? נותנים לכהן חלק ואת רוב הקורבן הבעלים אוכלים. אבל איפה אוכלים? בחוץ. יוצאים, או מבשלים את זה איפשהו בתחומי החצר, או ממש בחוץ. אבל חלילה לא, המזבח הוא לא מנגל של העולה הרגל, באמת. מה שעולה על המזבח סופג מקדושת המזבח והופך להיות חלקם של הכהנים. שלמים שוחטים, מזלים את הדם, נותנים לכהן את החלקים שלו, והבעלים הולך ומבשל אותם במקום אחר, בסיר. ולכן, השערות של הנזיר לא נשרפות על המזבח, זה לא קורבן. אלא נשרף מתחת לטקס השלמים. אני חושב באמת שזה סוג של חילול. השער הזה היה קדוש, אי אפשר עכשיו סתם לזרוק אותו על הרצפה על הפח. צריך לבאר אותו כדי שהקדושה שלו לא תתפוגג ולא תיפגע. יכול להיות עכשיו לחזור על הקונטקסט שבו נעשה קורבן השלמים, ודיברנו פה על חטאת ואשם. שלמים זה בעצם, חטאת ואשם הם קשורים באיזושהי התנהגויות מסוימות. השלמים זה איזשהו קורבן שבא לרצון, זה קורבן נדבה, והאלים מביא אותו ברצונו, והוא סוג של תודה, סוג של... בדרך כלל... עכשיו, לא רק תודה, אלא אומרת התורה שכל מה שאתה עולה לרגל לא יראו פניי לכאן, נכון? אתה בא למקדש? כן, אתה בא למלך, אתה נותן למלך מנחה. זה ממש ככה. זה בעצם בוא לשם. כן, ההגעה למקדש, בייחוד, תחשבו, הטקס הזה של הנזיר, זה היה טקס חגיגי, ובטקס החגיגי חלק מהטקס היה השלמים. מה? היה גם השלמים, כן. אז אם אני מכנס הכל, אני באמת חושב שהתורה בפרשה הזאת רואה בנזיר תופעה חיובית. הוא קדוש, הוא לא חוטא. זה אדם שמכוון את עצמו למקום אחר. זה אפשרות שניתנת לכל אחד מעם ישראל לעלות מדרגה. כהן לא תהיה, זה בסדר. אבל משהו אחר, אתה כן יכול. עכשיו תראו, אולי הרמב"ן, אולי גם הוא ככה מכוון לנקודה הזאת. תראו, הרמב"ן אומר ככה, כשהנזיר נטמע הוא מביא חטאת, נכון? אוקיי, וזה ברור חטא על הנפש. זה טעם החטאת שיקריב על הנזיר ביום לוט, אם נזירו לא נתפרש. הרי הוא קבע נזירות לתקופה מפורטת, תחומה, וזה הסתיים. אז מה הוא לא בסדר? תראו מה הוא אומר. ועל דרך הפשט, כי האיש הזה חוטא נפשו במלאת הנזירות. כי
כי הוא עתה נזור מקדושתו ועבודת השם. וראוי היה לו שיזיר לעולם, ויעמוד כל ימיו נזיר וקדוש לאלוהיו. והנה הוא צריך כפרה בשובו להתאמן בתאוות עבודה. כלומר, הרמב"ן כבר רואה את זה ממש הפוך. הוא הולך צעד אחר לסוף, זה לא רק שזו תופעה רצויה, והלוואי ולא תפסיק. ואם אתה מפסיק, כאן החטא שלך, שירדת מדרגה, היית בכזאת דרגה נעלה, וירדת, על זה ודאי ראוי שתביא חטאת. אני חושב שאפשר אולי לסיים וככה בפסוק ככה נידח, שמוכיח שהיחס של התנ"ך כולו לנזירים לא היה שלילי בעמוס. תראו את זה. במקום מספר 12, ואנוכי העליתי אתכם מארץ מצרים, והולך אתכם במדבר 40 שנה לרשת את האמוריה. עמוס מוכיח את העם ושוטח בפניהם את רשימת החסדים שהוא עשה איתם. העליתי אתכם ממצרים, והולכתי אתכם במדבר, ונתתי לכם את ארץ האמורים. ואקים מבניכם לנביאים, ומבחוריכם לנזירים. האף אין זאת בני ישראל נאום אדוני? תראו איזה חסד גדול עשיתי איתכם. הקמתי מבניכם לנביאים, ובחוריכם לנזירים. כמו שהנבואה, אין ספק שהיא תופעה חיובית, היא מתת אל, כך גם הנזירות, ככה עמוס רואה את זה. זה מתת אל שיש לכם כאלה אנשים בעם. ומה אתם עשיתם? תשקו את הנזירים יין, ולנביאים ציוויתם לאמור לא תנבאו. אני עשיתי אתכם כאלה חסדים, ואתם לא יודעים לקבל את זה. ועל כל אחד מהמתנות האלה, אתם מורים לה לעשות ההפך. מה הטבע של הנביא? להינבא, להגיד את דבר השם, אתם אומרים לו, אל תנבא. והנזיר, כאילו הוא לקח איזושהי תכונה טיפוסית, הכרחתם אותה לשתות ים. אבל גם אצל עמוס, אנחנו רואים שהנזירות היא תופעה חיובית, והתורה רואה אותה בעין יפה. אולי אני אסייג בקצת שהתורה מצמצמת אותה במעט, והיא לא מדברת על נזירות עולם. כי היא אומרת, אתה יכול ותעשה, וזה בסדר, אבל לא לתמיד. כי אולי לתמיד זה כבר נהיה דומה מדי לכהנים, שזה כהונת עולם. אולי לתמיד זה כבר מנתק אותך מדי מהחברה, אבל זה ככה אני מרגיש אולי הסייג היחיד שיש בתורה לקדושה הזאת של הנזיר, שזו לא תהיה קדושת עולם, כמו אצל שמשון או כמו אצל שמואל, אלא תמיד יהיה לו יום מלאת ימי נזרו. אבל חוץ מזה, התורה רואה את התופעה הזאת בעין יפה. אז לסיום בואו נחזור רגע לבבא. אז אם הכל כל כך טוב ויפה בתורה, אז למה חז"ל כל כך נגד? מה היה להם לראות את התופעה הזאת בעין כל כך שלילית? ואולי תשובה לנושא הזה אפשר למצוא במקום מספר 13. תנו רבנן, שחרב הבית בשנייה, רבו פרושים בישראל שלא לאכול בשר ושלא לשתות יין. נטפל להן רבי יהושע, אמר להם, בניי, מפני מה אי אתם אוכלים בשר ואין אתם שותים יין? אמרו לו, נאכל בשר שממנו מקריבים על המזבח ועכשיו בטל, נשתה יין שמנסחים על גבי המזבח ועכשיו בטל. אמר להם, אם כן, לחם לא נאכל שכבר בטלו מנחות. אפשר בפירות? פירות לא נאכל שכבר בטלו ביקורים. מים לא נשתה שכבר בטל ניסוך המים. שתקו. באמת הוא הביא את העמדה שלהם לידי אבסורד. כי הם באמת, וזה, הוא לא לועג להם. תסתכלו, אתון הוא לא מתנצח בניי, נכון? זאת אומרת, הוא חשוב לו, הוא מבין את המצוקה שלהם, חרב הבית בשנייה, זה קשה, אתה לא יכול, אתה חייב להכיל את הכאב הזה איכשהו, והם הכילו אותו ככה. אבל הוא מרגיש שההתמודדות הזאת היא לא טובה, היא לא נכונה. אמר להם, בניי, בואו ואומר לכם, שלא להתאבל כל עיקר אי אפשר, שכבר נגזרה גזרה. ולהתאבל יותר מדי אי אפשר, שאין גוזרים גזרה לציבור, אלא אם כן רוב ציבור יכולים לנו. ואני חושב שרבי יהושע מבטא כאן את העמדה של חז"ל. חז"ל רואים את החורבן לנגד עיניהם. עכשיו, חברה במשבר יכולות להיות לה כמה אפשרויות. אפשרות אחת היא פשוט לשקוע. אתה שוקע באבל של עצמך, אתה מתכנס בעצמך, אתה כל הזמן עסוק באבל ועצב, ובסוף אתה נעלם, אתה נשאר מזה. אין לך קיום בכזאת צורה. ועוד, אפשרות אחרת היא לא להתעלם. אי אפשר שלא להתאבל, כי נגזרה גזרה, הוא מכיר בזה. אבל הוא אומר, צריך להכניס את האבן במידה,
ולהתחיל לחזור לאיזה סוג של נורמליות. כי רק מתוך נורמליות כזאת אפשר לצאת מהחורבן, אפשר להשתקם ממנו. אולי זה דומה, אתם יודעים, בשנים הראשונות שאחרי קום המדינה, כמעט ולא דיברו בחברה הישראלית על השואה. לא היה דבר כזה שניצולים היו מספרים לבנים שלהם. סבתא שלי ניצולת שואה, אבא שלי כמעט ולא שמע ממנה סיפורים על הקורות שלה בשואה. הראשונים שהצליחו להוציא ממנה זה הנכדים שלה לקראת המסע שלנו לפולין, שהתחלנו לתחקר. אבל אני חושב שהתחושה במספר, התחושה הייתה בשנים הראשונות של הקמת המדינה, זה שאם עכשיו אנחנו מתעסקים בשואה, באבל הזה שלנו, המדינה הזאת תתמוטט. כי אם אנחנו רוצים לבנות, אנחנו רוצים לחיות ולהקים, אתה חייב להסתכל קדימה. אתה לא יכול לחיות כל הזמן בתוך האבל הזה, בתוך החורבן הזה. ואני חושב שזה מה שרבי יהושע אמר לפרושים האלה, אלה שפרשו ממנהגי העולם, ואני חושב שזה גם מה שחז"ל הרגישו קצת כלפי הנזירים האלה, אלה שפורשים מתאוות העולם. הם הרגישו שבמצב הנוכחי של חורבן ושל צורך בבנייה מחדש, התופעות האלה הן לא תופעות בריאות ולא תופעות טובות. וזה אולי מה שהביא את חז"ל לגישה שלילית כלפי הנזירים והנזירות. זה מסביר את היחס של שמואל הצדיק? אתה אומר נכון, כי זה אפילו קצת קודם לחורבן. נכון, יכול להיות שזה גם דברים שהתגבשו ככה בדור האחרון שלפני, אבל ככה מה שחשוב לי עוד פעם להראות זה שיש כאן איזושהי שיחה מתמדת על העניין הזה, איך העניין נתפס בתורה, איך העניין הזה מקבל ביטוי בנביאים, ואחר כך הוא מגיע לחז"ל, וגם חז"ל עם הנסיבות והמציאות שהם חיו בה, גם הם מתמודדים לתופעה הזאת בדרכם השונה. סיימתי.